ראית השבוע את הפועל באר שבע עם מכבי תל אביב? בטח. אם לא שטקוס, זה 5-0. ואיביץ' עצוב. מנצחים באיביץ' עצוב. שמונה משחקים לא לקבל גול. נכון, זה יפה. ובכל מקרה, אתה רואה גם השוער לחלוצים, ברור. בושה. רומלן ושלה ובמר הסוסה עד שלה דבלה דבלה בת שרלה ובמר וקוקה או שינל דבור. לפעמים אני חושב, מה הייתי עושה במקומו? אני מדבר איתו ואני בקשר טוב איתו. הבחור סבלני, הבחור רציני. זה שהוא בא ואומר, אף אחד לא ישבור אותי. כלומר, הוא הכין את עצמו בצורה מנטלית, בצורה הכי טובה שיכולה להיות. מאור שחק בבלגיה, נכון? כן. כל העניין הזה של ישראלי שהולך לשחק בבלגיה, אתה בתור אבא צריך לנסוע לבלגיה, מישהו צריך ללוות אותו, מישהו צריך לעזור לו, אני לא יודע אם יש את זה לדבור היום. כל המעבר הזה הוא לגמרי לא פשוט. אתה קודם כל עובר מדינה, שפה אחרת, תרבות אחרת, מנטליות אחרת, הכל שונה. למה אתה שהיית כזה גדול לא הגעת לחוץ לארץ? אני, היה לי חוזים בחוץ לארץ. נו. היה לי חוזים. גם בגרמניה וגם באוסטריה. ו? לא שחרר אותי. אדוארד סגל, ממזכיר ההסתדרות, תבין, הפועל תל אביב זה היה הסתדרות. אז לא היו מעברים כמו היום. כמו שביתר היה חירות, נכון? חירות, כל הזה. באתי עם אבא שלי, זיכרונו לברכה, לבית ברנר. אני לא אשכח את היום הזה. ואבא שלי מדבר איתו ואומר לו מה יהיה עם הילד וכל זה. הוא אמר לו, תשמע, אם אני משחרר אותו, הורגים אותי. הוא אמר ככה, סגל, הורגים אותי, אותו. איזה קבוצה? קבוצה אחת הגדולות בגרמניה. אתה יכול להגיד, מה, אתה לא יכול להגיד היום? ביירן מינכן. לא. קהל יותר גדול מביירן מינכן עם בקנבאור ומילר. ואני אגיד לך את השם בגרמנית. בקנבאור זה ביירן מינכן. אחרי זה אתה תעבור לשפה שלך, לשפה שלך. אחצן זכציק. 1860. זה מינכן 1860. מינכן 1860. זה בונדסליגה 2 היום. באוסטריה גם. היום. ויש לי סיפור בשבילך שלא יודעים במדינת ישראל. ברחתי לשלושה חודשים בפגרה ושיחקתי בליגה האוסטרלית. איפסוויץ' הזמינו אותי לשם, אליהם. תאמנתי שם אצלו שבועיים. עכשיו אני מתאמן שם. בימים של ארי גייטס, פול מרינר, איך קוראים לו הבלם הזה שבמרדונה עשה עליו, בוטשר, טרי בוטשר. מה, קבוצה מדהימה. אחרי שבועיים חזרתי לפה בשביל לסדר את העניינים, אני בא לפה, אמרתי להם, אני רוצה לנסוע וזה וזה. עכשיו באו, הציעו הרבה כסף. איפסוויץ' באותה תקופה, אמרו בשום פנים ואופן, יש פה פריזר, תיכנס לפריזר. הכנסתי הסגר, כמו שאמר, אבל אחרי שבוע, אני יכול בתקופה ההיא, יכול להיות מה, שנה או שנתיים בלי כדורגל. אני עשיתי דרכי גם כשהייתי בהפועל. שיהיה אמיתי, אני חתמתי בקליבלנד באוהיו. מאמין לך. עכשיו מה? כולכם זה כמעט, כמעט היית באוסטריה, כמעט היית באיפסוויץ', כמעט היית בזה, אתם כולכם כמעט. נכון, אנחנו מהכמעטים. מה אתה מסתכל, היה סכומים בכלל לקנות אותנו? ואם אני אראה לך שאדון יעקב בוזגלו נקנה בסכום חסר תקדים בקנה מידה ישראלית, מהפול ירושלים להפול תל אביב, מה תעשה אחר כך? 700,000 לירות. אני זוכר אותי. אבל תראה איזה שיער. אבל הדור שלנו היה שמרני. איך קוראים לזמר הזה, נו? אני חוזר הביתה, איך קוראים לזמר? מי, דורון מזר? דורון מזר, הנה, זה השיער שלו. יש שחקנים שחוזרים אחרי חצי שעה. משחקים חצי שעה וחוזרים לארץ. הם חוזרים... רגע, אולי לא מתאקלמים בגלל האוכל. בגלל הרבה דברים. האוכל של האימא, הוא רוצה אותו. כן, נכון. הוא רגיל פה ללכת לשכונת התקווה בלילה לנגב חומוס. כשאתה נוסע לשחק בגרמניה פעם שם, מה עדיף יותר, להיות רווק או נשוי? ברור שנשוי, כי למצוא את עצמך פתאום לבד אחרי האימון ולחזור הביתה,
ואתה רואה, הנה כבר החורף מתקרב, הכל מתחיל להיות מושלג, לבן, ואין לך שפה, אין לך עם מי לדבר, אין לך עם מי להיות. ברגע ששחקן מגיע לשם והוא נשוי, אז נגמר הסיפור הזה, אין כבר פיתוי, אין פה שום דבר. הוא גם לא מחפש, נכון? אתה עושה את האימון וחוזר הביתה. יש לו הכל בבית, מיטה חמה, ארוחה חמה. הנה, אתה רואה אחד שלא נשוי, נעימר. כן. תראה כמה ג'וקים וכמה בעיות. נכון? הוא עובר. כן, כן, זה נכון, זה נכון, זה מאוד חשוב. מאוד חשוב. בשנות ה-80, עד כמה זה היה קשה לשחק במדינה אחרת? הלכת לגרמניה, אתה לא יודע מילה גרמנית. ברור שמאוד קשה. תשמע, אז היו שם סופרסטארים בתוך הקבוצה הזאת, היו כמעט כולם קפטנים של נבחרות אירופה. היה שם את מורטן אולסן, קפטן נבחרת דנמרק, היה לך את ונדר קרקופ, קפטן נבחרת הולנד, היה לך את טוני ווטקוק, קפטן נבחרת אנגליה, כולם קפטנים בנבחרות. ולהיכנס לתוך דבר כזה, לתוך מערך של קבוצה כזאת, זה משהו מטורף, כשבקבוצה עצמה יש לך כבר את לידבסקי, שהוא חודש אחד, הוא הקפטן של הנבחרת הגרמנית, קלאוס אלופס, שהוא פתאום הוא הופך להיות הקפטן, אותו נשום אחר השוער. אני יוצא כל חצי שנה להשתלמות בגרמניה אצל מאייר, שהוא היה בעל הבית שלה, שמנהל את כל העניינים שם בקל. וכל שישה חודשים אני שם הולך להביא חומר לשחקנים צעירים, איך עובדים עם צעירים. והוא אומר לי, דיוויד, אני רוצה להגיד לך משהו. אתם הייתם הקבוצה בכל ההיסטוריה של קל. הקבוצה הכי חזקה שהייתה לנו אי פעם בתוך המועדון הזה. תראה, אני הרבה פעמים בלברקוזן שם, אתה מסתכל, יש להם שני מאמנים שרק לנגיחות. יש להם שניים, רק לנגיחות. שיהיה, תקשיב, זה משהו לא נורמלי. יש להם מסלול, בית סטדיון עצמו, בתור, זה בא כאלה כמו קוביות כאלה, מחולק, ובכל קובייה יש לימוד של משהו אחר. אז בקוביה הזאת הם עשו חול של ים, הוא רץ יחף, מאמן אחד, כשהוא מתרומם, מייצב לו את הגוף לתנועה הנכונה של, אתה יודע, של החזה ושל הידיים. המאמן השני מסתכל שהוא עושה את הצעדים נכון, שהוא עושה 1, 2, 3, ועולה עם רגל אחת. הצעד וחצי ועם רגל אחת. עם רגל אחת, בטח. הניתור הנכון. מי שנותן את הדחיפה. עצנו בארץ. כשאתה בא מול הילדים. מנטרל עם שתי רגליים. אז הדברים האלה, הם מתקנים אותם כבר כשהם כאלה קטנים. כאלה קטנים מתקנים אותם, לא מוכנים ששחקן ינגח לא נכון. אני במכבי נתניה רואה את זה, ורואה את זה בהרבה מועדונים שאני הולך להסתכל, ואני רואה, חבר'ה, מתאמנים 4 קבוצות על חצי מגרש. נכון. אני לא משקר, 4 קבוצות על חצי מגרש. אני הייתי בא לראות את האימונים בליון, היו נכנסים השחקנים, תשמע, אתה לא מאמין, מאמן כושר איתם, 45 דקות ראשונות, אין ציוץ. של אף אחד. רק המאמן אומר כמה דברים. רגע, אחרי 45 דקות נכנס המאמן הראשי למגרש. וכשהוא נכנס, צחוקים, ושירים, וריקודים, ורק צחוקים. עוד נושא, זה אומר משהו. זה אומר משהו על איך בעצם נותנים גם לשחקן להיות שמח. כשאני יושב הרבה שם עם מאייר בגרמניה, אז הוא אמר לי, דוד, אני רוצה להגיד לך משהו. לנו הכי חשוב, וזה באמת, יעקב, זה המילים שהוא אמר, לנו הכי חשוב זה הצעירים שלנו. נכון. הצעירים. אז אתה יודע מה הם עושים? אני אספר לך. 7 שנים, שיהיה, 7 שנים, זה לא יום ולא יומיים, 7 שנים, את המאמנים הכי בכירים שיצאו עם הציונים הכי גבוהים. זה מה שאמרתי תמיד. אני כל הזמן אומר את זה. תקשיב, הוא אומר לי את זה, הוא אמר לי את המילים האלה. מה שלא עושים פה. הוא אמר לי, את המאמנים הכי בכירים שקיבלו את הציונים הכי גבוהים שיהיה, אותם, הם נותנים אותם לקטנים. נכון. תוכיח שאתה קידמת אותם ולימדת אותם, קח את הקל. הקל זה הבוגרים. שיהיה אימן אותך במכבי נתניה. שיהיה אימן אותי, והייתה לנו עונה נפלאה, כמעט לקחנו אליפות, שיהיה אם אתה זוכר. רחן זה דויץ'? מה? אתה מבין? אלס אין אורדן? אלס אין סופר. וי גייטס? סופר. יבול? תראה, אני רואה שהוא מדבר גרמנית נהדר. אתה רוצה לשמוע משהו אחד חזק חזק? לא. בגרמניה? יוצאים עם שיה. אנחנו יוצאים למחנה אימונים בגרמניה. שיהיה שבוע ימים, תשמע ג'ימי. רק מה שהכי חשוב, הוא חייב להביא, הוא רוצה לקנות חליפה
מה זה, עכשיו, אני לא זוכר אם זה היה לחתונת הילדה או הילד, או לאיזשהו אירוע משפחתי. חליפה איטלקית מיוגוסלביה. משהו, תקשיב, הוא בא, חזר, תשמע, חזר עם הסקיות, עם הכל, מבסוט עד השמיים, קנה את החליפה שהוא רוצה, ואז, אז השחקנים אומרים לשיה, בחיית, תקסים את החליפה, אנחנו רוצים לראות זה החוצה, נעשה סיבוב פה, אתה יודע. דוגמן, דוגמן. כן, תראה לנו מה, מה רוצה, שנגיד לך, אתה יודע, ציון, ניתן ציון, משהו. לא, עזוב, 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 בסדר, יאללה, אני מתלבש. היינו, תקשיב, היינו איזה כמעט 30. השחקנים, ההנהלה. היה הונגר, כולם. הונגר, כולם, הולכים ומדברים, ושיהיה עוד נמצא במרכז, אתה יודע, באמצע. אם הוא היה יודע טוב גרמנית, חזק גרמנית, הוא היה קולט, אתה יודע, את הגברת עם הכלב שהולכת מאחורה, הוא לא קלט אותה, לא אמר לה, אתה יודע. אני הייתי מרוכז עם השחקנים, באמת. משהו, הוא לא קלט שזה לא כלב נחמד במיוחד. אתה לא תאמין מה שקרה, לא להאמין. הכלב, תקשיב, נותן התקפה. מה זה התקפה? מה זה חלוץ? חלוץ שלא ראית דבר כזה, נותן התקפה. על מי הוא תוקף? רק את החליפה של שיה. הוא תופס אותו, הוא תופס אותו, תשמע, הוא תופס אותו הכלב, קורע לו את כל החליפה. למה חזרתי לארץ? יכולתי להמשיך לשחק שם באנגליה, כי היו קבוצות, כי אני נתתי שני עונות, ובמיוחד העונה השנייה הייתה מצוינת. דרך אגב, נתתי שם גול יפה גם נגד ווסטהאם. פצצה לזוויות. כן, כן, ולכן... פצצה של גול. ולכן, לכן, יכולתי להמשיך שם, יצרתי כבר שם שם של שחקן הרכב, לא שחקן שיושב בחוץ שם בליגה אנגלית, אלא משחק. ומוטלה ביקש ממני, והוא לקח את הקבוצה, את מכבי נתניה, שהייתה במצב לא טוב, תחזור. ובדיעבד היום אני מסתכל, זו הייתה טעות. המזל הרע שלו? שלא היה לו אחד אבא, כמו יעקב, שנצמד כמו אלוקה, ונוסע איתו. פיזה, הזכרתי קודם שהיית העוזר של לותר מתאוס. כן. מעניין אותי לדעת, הוא בא לעבוד פה או לבלות פה? תשמע, אני אספר לך משהו על לותר, שיהיה. זה, אין את זה בשום מקום בעולם, אוקיי? אין את זה בשום מקום בעולם. אנחנו מגיעים, אימון ראשון, מכון וינגד. הוא אומר לי, דיוויד, קום, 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 ככה בגרמנית, בוא, בוא. קום. הוא אומר לי, ווייס דה טורבט, איפה השוער? אמרתי לו, מה זה, איפה השוער? הנה. הוא אומר לי, זה השוער? מי השוער? שטראובר. הוא אומר לי, זה השוער? אמרתי לו, כן. הוא אומר לי, לא, דוד. זה ספגטי. אני אומר לו, אבל זה שוער נבחרת. הוא אומר לי, נבחרת? הוא אומר לי, דוד, אתה יודע מי השוערים בביירן, ואתה יודע מי השוער בקל, אתה היית איתו. מקררים. אז הוא התחיל עם זה, הוא התחיל עם זה. אחר כך, מסתיים האימון, הוא אומר לי, דוד, איך קוראים לזה? אני אומר לו, זה? מספר 9? שכטר. הוא אומר לי, זה ביקלופט. מה זה ביקלופט? מסובב. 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 כבר הבנתי שהוא עוד לא התחיל, הוא ביקלופט, זה משוגע, זה ספגטי, כבר נראה מה יהיה הלאה. בוא נראה מה יהיה הלאה. אנחנו יוצאים לאוסטריה, לשרונץ, למחנה אימונים. הוא... בערב אומר לי, דוד, תגיע לחדר שלי, אני רוצה לתת לך את כל ההכנה, את כל החומר, איך אנחנו עובדים, באיזה צורה, מה אני רוצה ממך, אבל אתה לוקח עליך את הכל. אמרתי לו, אוקיי, אין שום בעיה, רק תסביר לי מה אתה רוצה, אני ארשום, נלך לאימון. ותוכל לראות שהכל עובד יפה, הכל בסדר. הוא אומר לי, לא, אני לא אוכל לראות. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, אני נוסע למינכן. אמרתי לו, מתי אתה נוסע למינכן? הוא אומר לי, מחר בבוקר. אמרתי לו, אז מה, אתה לא תהיה באימון? הוא אומר לי, לא. אני שואל אותך, מאמן שבא, לותר מתאוס, שבא לעבוד, להכיר את השחקנים במחנה האימון, נוסע למינכן. נוסע למינכן, למה? הוא אמר שיש לו כמה סידורים לסדר עם האישה, שהוא צריך לסדר עם האישה. לכן זה מה שבאתי להגיד, לאן שהוא לא הגיע, ולאן שהוא לא רצה גם להגיע, גם לא רצו אותו. לא רצו אותו בהמשך. דניאל יאמר היה מעריץ שלו, בשביל זה הוא הביא אותו. ובדיוק, וזה, אתה יודע, אז הנה עכשיו רואים, הוא לא הגיע לשום... סמר מספר אחד בארץ. נהלן, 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 אני עכשיו בעל עם השם. אני שואל אותך. זה שדורון היה שחקן של הפועל רמת גן, זה לא הסיפור. הבן שלו שיחק בגרמניה,
בשתי קבוצות הוא שחק, נכון? כן, בהרטה ברלין ודינמו דרזדן. איפה זה נעצר? בגיל 22. פציעה, למה? פציעה, היה לו פציעה קשה והוא לא יכול היה להמשיך. בארץ שחק בטוברוק. מטוברוק הוא הגיע? כן, טוברוק נתניה, הוא שיחק עם אייל גולסה, בקבוצה של אייל, של גיא אסולין. מה הקושי? מה הקושי לשחק? זה עצוב לסיים קריירה בגיל 22. זה כן, אבל מה יעשה נפצע? אבל תשמע, הוא למד, אתה הולך שיהיה? כן, אני חייב לעשות. אבל זה לא פשוט, אתה יודע, למשפחה עוקרת, להורים, לעבור למדינה אחרת. בטח. ברגע שהוא יתקבל לאקדמיה, אז נשאלת השאלה, נוסעים או לא נוסעים? דיברתי איתו, שאלתי אותו, אומר לי, אבא, אני רוצה לעשות את זה. אמרתי לו, תראה, זה יהיה קשה יותר ממה שאני חושב, כי אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה. אמא, תגיע, אין לה שפה, אין לה חברות, אין לה הורים, אין לה כלום, אנחנו לבד שם. איפה דירה, איפה זה? אבל אם אתה רוצה, ואם תחשוב טוב, אם אתה רוצה, אנחנו הולכים על זה. הוא אמר לי, אבא, אני רוצה לעשות את זה. אז אני ידעתי שאין לי, אני חייב לעשות את זה, כי מה שחשוב לי זה הילד. וכאילו לא ראיתי גם את הקטע של הקריירה כמפריע. של עצמך, שלך. כן, לא עניין אותי כלום, לא ראיתי בעיניים. אמרתי, אני הולך איתו, יוצא איתו, ונזרק למים, ומה שיהיה יהיה. ולהגיע לשם בלי שפה. אני במקרה, לא יודע, משמיים, 10 שנים קודם, הלכתי ללמוד גרמנית, לא יודע למה, בגטה אינסטיטוט. וסתם, אבל סתם, אין סתם בחיים. אז אני עוד קצת, כשהגעתי לשם, עוד ידעתי קצת, אם, בלי להגיד, אתה רוצה את זה, אם או בלי, האם או בלי, באוכל זה בעיה, אם אתה לא יודע. הבדל גדול. אז אני הייתי, הפה שלהם בהתחלה, תאר לך. הילד שבארץ לא נתנו לו לנסוע אפילו באוטובוס, היינו גרים ברעננה, לא נתנו לו באוטובוס, הוא שם התחיל לרוץ במטרו, להרביץ אותה מהבית לכיוון האצטדיון, איפה שהם מתאמנים. כל נסיעה זה שש, הוא היה צריך לצאת ב-6 בבוקר, בשביל להגיע ב-7 לאצטדיון. מטורף. לעמוד בחורף המטורף, במינוס 20, ואני יודע שהבן שלי רוצה שאני אהיה באימון, ואני עומד ברגליים שלי, האצבעות קפואות, ואני עומד ומסתכל, ורוח. הייתי כל הזמן הולך לשירותים, נדבק לרדיאטור, קצת מתחמם עם הידיים, עם הכפפות, מתחמם, וחוזר חזרה של... אבל זה מה שנותן דרייב לילד. כן. היה לך גם הרבה שנים שהיית בא לפה להופיע, גומר הופעה בזה, נוסע, נוסע. כן, אני כל 3 שבועות הייתי נוסע אליו. לכמה זמן? לשבוע. Okay. כל 3 שבועות הייתי עושה שבוע שמה וחוזר, שבוע שמה וחוזר. עד שהכרתי שמה מישהי שהתחילה לעזור לי עם הופעות, ואז התחילה לסדר לי שמה הופעות, אמרה לי, תשמע, אתה יכול להישאר פה. נשארתי, עשיתי שמה ממש, פתחתי ביטוח לאומי, מס הכנסה, פנסיה, כל הדברים האלה, הכל ממש כמו, כאילו, כמו בישראל. כמו גרמני. כן, וקיבלתי שמה, התחלתי לעבוד שמה. מה שראיתי אצל הבן בהתחלה, ישר, בארץ היה אוכל מלפפון ירוק עם מלח. בקושי אוכל, בקושי אוכל. איך שהגענו לשם, התחיל לאכול בשר. התחיל לאכול, עוד רגע אוכל אותי. היה אוכל, אוכל ואוכל ואוכל. זה ההבדל שאתה כבר ישר אתה רואה את זה. אתה מוציא הרבה אנרגיות. יושן המון צהריים. אחד הכללים, כללי ברזל של ערן זהבי, זה שעות המנוחה, והשינה, ולא עוזר כלום, ולא חשוב מה קורה, הוא ישן את השעות שלו. ג'ימי, שחקנים בארץ, מסיימים אימון, ויש כאלה שבאו לשידור ואמרו את זה. אני מסיים אימון, אני הולך לקחת מנה שווארמה. בטח. הם היו מתאמנים ב7:30 בבוקר, עד שעה 9, ואחר כך הולכים לבית ספר. הוא היה מתאמן עם בואטנג, ז'רום, שמשחק בביירן מינכן, זה גילאים 4 שנים הבדל, כולם היו מתאמנים ביחד, הולכים לבית ספר, וב6 הוא חוזר לאימון שלו. כל אימון, שעה קודם, אתה חייב להיות ב5, אתה חייב להיות במקום, אוי ואבוי אם לא. היו שואלים אותנו הרבה פעמים, המנהל המחלקה של ה... הוא היה אומר לי, תגיד לי, המגרשים בישראל יותר קטנים מפה? אבל אם אתה שואל אותי, האם כן להוציא את הילד לשם, והאם לתת לו את ההזדמנות הזאת ללמוד כדורגל נכון ברמות כאלה שהם מזה? כדאי. ומשם הבאו, שווה, ומשם, משם אותו אקדמיה, הוא מודיע לך במפורש, שכל שנה במשך התקופה שהוא יהיה שם, באים מאדונים גדולים, בוחרים, לבחון, בוחרים שחקן, 2 לוקחים, בוחרים שחקן, כל פעם מועדון אחר, ומוציאים אותם למאדונים. מאיר סיפר לי, מיקל, הבעל הבית, אמר לי, תראה, דיוויד, אנחנו שולחים משהו באזור 7-8 סקאוטים, שילכו לכל העולם, מסתובבים בכל העולם בשביל לראות שיטות אימון. והוא אומר, אז הפרופסור הגדול שלנו עושה מיקס, איך מתאמנים באירלנד, באנגליה, בשיטות שלהם, הוא עושה מזה מיקס אחד גדול ויוצר תוכנית אימון. היה
איזשהו קטע אחד קשה ממש בהתחלה, כשאני הגעתי שם, הגעתי והיה לנו את ההכנה, הם הוציאו אותנו לפארק, קרוב לאצטדיון, לעבוד בתוך הפארק. והיה איזשהו קטע אחד, שממש ממש קיצרתי קצת, ג'ימי, טיפה לזה, אין לי קצר שם. תקשיב טוב, הם הסתכלו אליי השחקנים, לא אף אחד אחר, כי אף אחד לא היה בו, שם המאמנים לא היו, ואף אחד לא היה שום עוזר מאמן. הם הסתכלו עליי ככה ועשו לי עם הראש, חכה כאילו, תראה מה מחכה לך. מה מחכה לך. אני אספר לך מה חיכה לי. אני הגעתי, הדבר הראשון שהם עשו, הם ניגשו למאמן, אנסלר, ולקריסטוף דאום, שהיה עוזר מאמן, אדון קריסטוף דאום, שאחר כך הפך להיות... שעניין בטורקיה שנים. בטורקיה, ומאמן, הוא היה עוזר המאמן. וקריסטוף עשה לי, ואני רואה שהם מדברים ביניהם, וקריסטוף עשה לי... מתחת השפם שלו. תגיע לפה, תגיע אליי. והוא אומר לי, אתה קיצרת קצת, ובמקום לעשות את העיקוף איפה שהדגל היה מסומן, אז בוא אני אגיד לך מה העונה שלך. אתה רואה פה מחוץ למגרס שדה של סרפדים, ואז יש, בגרמניה סרפד זה סרפד, זה לא סרפד בגודל כמו הישראלי, זה סרפדים ענקיים. הוא לקח את הכדור, הוא בעט אותו לסרפדים, הוא אמר לי, לך תביא אותו. כולי מגרד. בעבועות, ג'ימי, כל הגוף, שלושה ימים אני רק מגרד. ואמרתי, את פה, אני איתם, לא מתעסק. אין דברים כאלה. לקחו אותנו למחנה אימונים, לא רחוק מדויסבורג, מצאו איזשהו יער אחד, אין בו זבוב, שום דבר, שום דבר, אין שקט, רק יער עם עצי אורנים, אר, אר ענק, מסומן כל חצי קילומטר, כל איזה, זה מסומן דגל, כמו שהוא מדבר, אחד למטה, הם עמדו לנו שלושה ענקיים, עם שוט, עם שוט. אם אתה לא עולה את זה בריצה או עצרת בדרך, הוא מצליף בך. הם לא שייכים למועדון שלנו, הם בשמירה על המקום. אתה שמעת, עמדו עם שוט, אני לא אשכח את זה. תומאס אסלר, שהפך להיות אחר כך שחקן של יובנטוס, החליט שהוא קצת קשה לו... עושה הצגה. כן, קשה לו קצת בעלייה למעלה. הוא נתן לו אחד, שתיים על זה, היה לו כחול במשך שבועיים, סימנים כחולים על כל הגוף. ליזה, אתה מכיר לו סיפור יותר מפורסם בנבחרת שלנו, נגד אירלנד, אצל יוסלה מירימוביץ'. זה היה שעת לילה, הרוגים מהטיסה, הרוגים, הרוגים, הרוגים. בחוץ קור כלבים, אולי 11 בלילה, משהו כזה, אולי יותר מאוחר. הוא אומר, אנחנו יוצאים לריצת שחרור. אנחנו 22, 24 שחקנים, הוא שם אותנו על רוחב המגרש, הוא אומר, חבר'ה, אנחנו עושים ריצה קלה לצד השני. בפעם הראשונה שיצאו השחקנים לרוץ, יצאנו לנגיד 24, חזרו 18. הוא עוד לא הרגיש. שישה נעלמו. שישה, מה עושים? שישה, שישה הגיעו לצד השני, ניצלו את המצב, אדון יעקב, שהפרוג'קטורים, הוא יודע, ג'ימי עושה לי ככה עם הראש, כי הוא יודע את זה טוב, הפרוג'קטורים לא היו מספיק, לא הייתה מספיק תאורה, לא היו חזקים, ולא העירו טוב את הצד השני. אז הם נשכבו, שוכבים על הדשא, שישה שחקנים. חוזרים, הוא לא הרגיש. הוא עושה עם הידיים, להמשיך, תמשיכו לצד שני. רצים לצד שני, ראו החבר'ה ששישה שוכבים לא עושים כלום, גם אנחנו נשכב. עוד שישה. עוד שישה. ירד חצי. אני שואל אותך, דבר כזה איפה יכול לקרות? דבר כזה יכול לקרות במילן? דבר כזה יקרה, אני שואל אותך, ששחקנים ייצאו, או בנבחרת, איזה נבחרת? נבחרת גרמניה, אנגליה? בן כמה היית אז כשנסעת? בן 22. צעיר. צעיר. עם הזמן יצרתי קשר ממש טוב עם השוער מחליף של טוני, בודו אילגנר, שגם הפך להיות שוער אחר כך בהרבה מדונים בריאל מדריד, הוא היה שוער הרבה זמן, אתה יודע, והוא היה בודו אילגנר גם שוער שנבחרת גרמניה, והוא אמר לי, דיוויד, רוצה שאני אגיד לך מה הם אמרו ביום הראשון שאתה נכנסת? מה זה, מה הביאו לפה? הביאו לנו מטאטי רחובות מטורקיה? אני באותו רגע, אני זוכר דבר אחד. חיכיתי רק לבגדים שלי, שיתנו לי את הבגדים כבר, ללבוש את הבגדים. ברגע שהביאו לי את הבגדים, ג'ימי, התלבשתי מהר. ואז באתי לחבוש עם ה... אתה זוכר את האלה? לחבוש. ואז אחד מהזה התחיל לצחוק. הם צחקו כי הם לא חופשים בחיים. הגרמנים עשו להם לחבוש, הם לא חופשים. ואז הם הסתכלו עליי, הם אמרו, מה הוא עושה פה? מה זה כאן זה? מה הביאו לפה? ליצן? מאיפה אתה? הם לא ידעו אפילו. אמרתי להם, פה מישראל. ישראל, כן, לא ידעו, קיבלו שוק של החיים שלהם. מישראל? הם לא ידעו בכלל שיש כדורגל בארץ. שהם משחקים כדורגל בישראל, עד כדי ככה, אני לא צוחק איתך. ואז אמרתי, רק רגע, מה זה הדבר? אז אני אעלה לדשא. ברגע שאני אעלה לדשא, ולא מעניין אותי משהו, אני אוכל אותם.
אני אוכל אותם. אוכל אותם, אוכל אותם, כל הגדולים האלה, כל הענקים האלה, וכל השמות, אני אוכל אותם. גדול. ואתה יודע, ג'ימי, לא תאמין, הוא העמיד אותי למבחן הכי קשה שיש בה, הכי קשה שיכול להיות, וזה לא פייר. הוא העמיד אותי בתור שחקן הגנה, אני לבד. ושעוברים אותך, נעשה. שהוא, אחד, בדיוק, הנה מה שהוא אמר, אחד על אחד, הוא שם לי את לידברסקי, הוא שם לי את אלופס, שני אלה, כן, שני החלוצים האלה, שני התותחים האלה, ואת אנטוני ווטקוק מנבחרת אנגליה. הוא שם אותם, הוא אמר להם, כל פעם מישהו אחר תצאו עליו, תעשו לו קרקס, תעשו ממנו צחוק, בשביל שאני אגיד... שנשלח אותו הביתה. שנשלח אותו הביתה, כי באמת הוא לא מתאים. אני לא אשכח את זה. מוטלה עומד, ויש כזה, אתה יודע, במגרשי אימון, יש כזה כמו ברזל כזה, שאתה לא יכול להיכנס. נכון, אתה נשען. אתה נשען. נכון. מוטלה אומר לי, אני לא אשכח את המילים האלה. תיזה. בחיים, בחיים הוא לא יכול לעבור אותך, שיעשה מה שיעשה, תעמוד על הרגליים, רק תעמוד על הרגליים, תסתובב לו ימינה ושמאלה לאן שהוא רוצה לפנות, הוא לא עובר אותך, אני יודע את זה, אין שום סיכוי. אין שום סיכוי, הם לא עוברים אותך, לא זה ולא זה. כמה כוח זה. וככה זה קרה, אם יום אחד תשאל את מוטה, הוא יודע שהוא היה שם, והוא זוכר את זה. אף אחד מביניהם לא הצליח לבעוט לטוני שעמד בשער, אפילו פעם אחת. פעם אחת לא... טוב, תשמע, עם כל הכבוד... אני לא אשכח את זה, אני באתי לשבוע, למבחן של שבוע. הוא עשה לי עם האצבע ככה, עצבני. אין אסלר המאמן, עצבני, כאילו אתה ביישת לי, ביישת לי את התותחים, אתה זה פה. כל התותחים שהכי גדולים שעושים פה, מה שהם רוצים, לא נתת להם לעבור אותך, לא נתתי להם פעם אחת. הוא עשה לי ככה, בא, הוא הצחיד אותי ככה, אני זוכר שהוא הצחיד לי את החולצה בעצבים. הוא אמר לי, קח את הרגליים שלך ועוף מפה. אני לא אשכח את זה, אני יורד כולי עם הראש על הרצפה, עוזב את המגרש אחרי איזה 20 דקות בכל שני על הדשא. וואי, למה? אני מתחיל את... למה? לך תביא את המזוודות שלך, אין לך מה לעשות פה, אתה לא צריך להיות פה שבוע. במבחן. הרי אנחנו דובר פה על שבוע. תביא את המזוודות. אה, אתה בא. עוף הביתה, לאן? לך, אמר למוטה. לך תביא את הדברים שלך. מהר, ולך למשרדים, מהר יוציאו לך, מהר תיסע. כל הסיפור הזה של הליגיונרים מתחיל אצל יוסי בניון. אני רואה, ואני אומר לך, חלילה, אני לא ממעיט כאו זה. לא מה שעשה בניון, ולא מה שעשה ברקוביץ' ורביבו, ואבי כהן, ושפיגל, ושפיגלר, ועוד הרבה הרבה טובים. מה שעושה זהבי, אני לא מסכים איתך. ערן זהבי הוא שחקן, תקשיב, הוא שחקן מוכשר מאוד, חכם מאוד, קורא משחק בצורה נהדרת, מבקיע שערים, הוא שחקן טוב. אבל, חבר'ה, מה שג'ימי רצה להגיד, מה זה? אייל ברקוביץ' זה תותח כדורגל, פרופסור כדורגל. חיים רביבו. תקשיבו, פרופסור לכדורגל זה אייל ברקוביץ'. חיים רביבו. יוסי בניון, בתקופה הטובה שלו. אורי מלמיליאן. תותח ענק. אורי מלמיליאן. חיים רביבו. שחקן ענק מוכשר. בדיוק, אבל זה מה שאמרתי, כולם מוכשרים. בסוף, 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 כולם חזרו הביתה. אני חוזר הביתה. אני והגיטרה, אני חוזר הביתה, והדרך שרה. אני חוזר הביתה, אני והגיטרה, אני חוזר הביתה, והדרך שרה. ביתר ירושלים נגד כפר סבא. אחד. מה דורון, ביתר ירושלים. ברור. עוד לא ניצחו העונה בטדי, הלאה. ניצחו, לא, נראה לי שהגיע הזמן שהם נלכו בבית. אני אומר איקס. מה אתה אומר? איקס. תרשמו. מוקש. וואו. כן, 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 זה מוקש. גם כפר סבא מצוין. אני אומר לך, זה לא טיול של ביתר ירושלים. לא, זה לא טיול. לא טיול. מוקש, אני רואה בזה מוקש. כפר סבא מקבוצה... אתה יודע, אני אמרתי איקס, ואני אומר לך, יכול להיות גם שתיים. 5.5, רעננה, מכבי תל אביב, אתה אומר מכבי תל אביב. ברור. אני גם, לא, אתה יודע. בלי אהבה גדולה, אתה אומר שמכבי תל אביב. אבל כן. בלי אהבה גדולה. איזה אתה? אני גם הולך עם דורון, מה שהוא אמר, מכבי תל אביב, כן. אני אומר מכבי. אני הולך שתיים.
לא, שתיים, בסדר. לא, לא, אני הולך אחד. אתה הולך לרעננה? אני הולך לרעננה. אמרתי לו, הכדורים שהוא משתמש, שיביא לי גם, אני גם רוצה להיות מבסוט. אני הולך עם רעננה, אומר אחד. הוא השונה, אני גם חושב מכבי תל אביב. בוא לא נשכח שנתניה, אתה יודע, בשני המשחקים האחרונים, הרחיקו להם במשחק הקודם, הרחיקו שני משחקים, ועכשיו, עוד שני שחקנים, כן. עוד דבר, אתה יודע, אני גם הייתי במשחק, נתניה לא נראה טוב, לא נראה טוב. יש המון בעיות. אני אומר, גם זה מוקש. מוקש? מוקש. לי נראה שבאיזשהו שלב מכבי נתניה חייבת להתחבר. ואם זה לא יקרה שבוע, יקרה שבוע הבא. אני הולך על איקס. על איקס. אני הולך עם באר שבע. את הפועל תל אביב נגד מכבי חיפה, אני מתחיל ממך, מר בוזגלו. דווקא איתי? רק איתך, כן. אתה יודע שאני הולך אחד סולו. אני מאמין שהפועל תל אביב... כדורים טובים, זה... כדורים טובים. הוא גם רוצה כדורים כאלה. הוא לא אומר לי מי איזה. אתה יודע מה? אני אומר לך, הפועל תל אביב מנצח. אני גם הולך אחד. אני הולך עם יעקב. שתיים. אם סביליה, אם בסביליה ישחק כמו נס, סביליה מנצחת, אם לא היא מפסידה. הופה. פה הרגש נכנס. יפה, מלאס. יפה, בוזגלו. אני מסכים איתך. אני גם מסכים איתך. אני מסכים איתך, כן, כן, כן. אנחנו ישראלים, רוצים את זה. אני אומר אחד. תראה, אני רוצה להגיד עוד משהו בקשר לדבור. שוויץ, יש פוסטרים, פוסטרים ענקיים בכבישים שלו. אני הייתי בלוגנו שם. כן, פוסטרים ענקיים, הוא נחשב לכוכב על שם. אני, אם אתה שואל אותי, אני הייתי עושה הכל, הכל. נשאר בקבוצה, נשאר. מה אתה אומר, דורון? הכל, לקבל את ההזדמנויות האלה, לקבל משהו לליגה ספרדית, משהו שיתנו לו. אתה מרגיש, אתה מרגיש שמאמן. אז הוא סוג השחקנים, הוא סוג השחקנים גם. שלא נשבר. שגם יודע לקחת. נכון. מונס יודע לקחת, כשנותנים לו, נכון. הוא לוקח. מה אתה אומר, דורון? מונס לא מאכזב, כשנותנים לו, הוא לוקח. הוא מאמין בעצמו. הוא במשחק האחרון היה חסר גול אחד. והוא מת להוכיח את זה. אם הוא נותן גול אחד, הוא היה נכנס לסגל. אבל הוא לא נתן.